אבל הם לא טובים לעבודה או לרכיבה, הוא אמר שלרכיבה לא. לא, הוא אומר למהירות, זאת אומרת לדהירה, לדברים מהירים. נצליח פה. לא, יש גם באנגליה, מאוד דומינס, שסי...
פתאום איזה סיפור. סיפור תמיד. מה הסיפור? עופר, תפיץ נאום על המפה שלך. מה היה להגיד? מה אתה חושב? מה אתה מרגיש עכשיו? סוף הדרך, מה שנקרא. שמור לי את זה. ז'פון הצעירים. שמור לי את זה, מכניס לי בוז ולאחר. איפה הייתה הצפת? למעלה או באמצע? באמצע? איפה שהאיש? אבל מכאן, לא משם. אבל מי של הרדק יותר קל משם.
Resume damage. האמת, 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 לא היה ניסיון משעמם לראות את הפרטים. משמעות השעמים. לראות את הפרטים, זה פעם אחת ממש משעמם. מה עשו? למה תמונות לא? אני רוצה להגיד משהו למישהו שיש מצלמות סטילס. נו. אני עמדתי סתם, גילמתי קטע וזכרתי עוד קטע ועוד קטע. שלוש תמונות, אחר כך באלבום זהו גם ביחד בפנורמה בלתי רגילה. אבל מישהו יש וידאו? מה עושה? עוד אחת, רגע. המורה! המורה, הוא מרביץ לי! תעליות טיפה. אתה מחליף ניילון תמורת ישבן עכשיו? תעליות טיפה, יש שם שמש. על הרגליים
אני שומרת הים, אדומת ארץ אש, אני מפריחה וכותנו ארקריס, כל הלבן זה מפריך לפריך את הלבן. הגרמנים שלנו, אומצים שונים. זה לא תקף אבל פר במים. במים, בשביל תחושתי אני. אוי, אבל פה זה בכלל לא חם, אלוהים ישמע אותי. Okay, I don't know.
איפה הגעתם למעלה? עליתם על ההר הזה או לא? לא, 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 בכלל פנינו לכאן. תראה, יש את ההר. הם עלו אחר כך. לאיזשהו הר. כי ההוא אמר שעולים על ההר הזה ואחר כך על המדרון האחורי. לא מצא את הדרך. ככה ראיתי שאחרים עוד... לא, יש את ההר הזה. הוא מצא, הוא לא רוצה לעשות קושי כזה. אה, הוא כן מצא את העלייה? את העלייה בטח ששאלים. אבל הוא לא ראה איך לעבור. מה אתם רואים את זה? הוא סיפור היום מאוד.
אנחנו רואים קניון שנוצר כתוצאה מנהר שיוצא מקרחון אבטנה דרך 200 קילומטר דרום מכאן, ובסופו של דבר נשפך אל הים הצפוני.
לא, זה ג'ל. לא רואה כלום. זה לא בחומר. אז מה זה הדבר הזה, החומר הזה? זה ממש מעמקי העם. מה זה, לבא, בוץ? זה מים. מים משולעים בוץ? מים בוץ? הבוץ הזה הוא פשוט מחסה לי על המצלמה. מה, קיבלת שפריט? כן. שפריט זה חזק על המצלמה. הסלע הזה על מה הוא יושב. לא נורמלי, אני לא יורד. האמת שזה לא כך בטוח. אנחנו... רגע, יש המשך, אז אני באה. אמיר, כן. רק תזרי על הראש. איך אני אגיע לשם? רק תזרי לא לקרוא למים זכה. אבל יש המשך ללכת? כן. לא, אני לא... לא, את לא, את נופלת למים. איך אני אגיע? מפה יש שבילה לעלייה נורא. תיזהרי. ממש מסכן. תיזהרי. תיזהרי, אין מה לעלות הרבה, אבל תשאר. לא כאן.
התופעות טבע האלה אני לא רוצה את זה. מה זה עוד לא ראית? את המטלים אני רואה.
מה מצלמים איפה שמסוכנסים לנו בג'יפ? איך אתה עושה? סימון? היי, די. איפה? צד ימין, למה? אה, לא מרתם. אני מקבל את הפתיחות. זה ההערה שקיבלתי, זה היום שישי בצהריים. כבר הכל סגור. שפו עיניי. אבל הסתכלתי על זה, אמרתי, מינימום אני, זה סרטנים, זאת אומרת, לא סרטנים. וואי, תראה. מה זה, פלטה בפריס? כן. רק, יש עליו זה מהר. תגיעו מהפנק, תראו. אז איך מדברים בזה? יש שם כדורים. סרטון ידיד כזה. די לא. אתה אין לך כדורים האלה? כל בוקר. אני אומרת שאני תראה לכם בשביל יש לי נית אחד. אמיר, אתה תמיד יכול ליפול לקרוא. אופר, הוא אשר צילם אותך, אתה צריך לעמוד ולצלם אותו יורד ולא לעמוד ולהשאין. קארל, קארל, מה אתה עושה? את רואה משהו גאולה? מצוין. מצוין. איך לא הייתה לך כלום? אתה לא רואה כלום. הפוך אתה. כן? דודו, זה מבחן פה אדום. מי עובר? מי נצפה? עצבן אותי עם סיגר עומד. אתה חושב שזה בקפולסקי? אי אפשר עוד, יש תור. הוא יראה את הפתח, אז יפסיק לו שם. אתה עמד פה וצלם. נקסט. ביר, יא. בואי, הנה, תעמוד מכאן. אם אתה כבר עומד ומקשקש, תעמוד וצלם. לא, לא. ביציאה. ונצא, זה יהיה מעניין. טוב. פוס, עמוד ותצלה. מצוין. מי זאת יהודית? אוקיי. וואו. יולה, בואי תכתבים. דוד, כללי, תשפריטי. היום? ה-19 היום, נכון? זה תאריך לא משהו, עכשיו אחר כך נכתב האור. כן, אוויר. לא מבין, זה רק שיש את זה. אה, נכון. טוב, תן לי תפסיק אותך. אני מבין, תן לי לשמוע. איזה עולים? זה לפיים? מה זה? ואשר עולה אלינו אשר בעדינות וזהירות בכוחות אחרונים מי מצלם? אשר מה? נכון? אה, זהו, זה הכל? אה, כן? תראה, זה מראה ואיתי לא, זה אותו סגנון שצריך להגיד את זה. אני לא רואה, אני רואה את זה. חברים. חביר, אצלי עד טיפותה. עכשיו אנחנו מעל מקדש הקרח. תראי את המצלמה. אני אומרת שהתיאורים שלך פשוט כל כך מקוריים. תראי את המצלמה. כל כך מרגשים. אופו, תפש לו את שלי על כולם. אצלי אפשר עם נר לצלם. עד עומר. אני הולכת לו, את באה. הנה, בבקשה. את הולכת לו, את באה. איך את מצלמת? מה קרה? רק לא להרים את הראש. אופר, עד הסוף, אתה אחרון. היית צריך לעלות עוד מעט לצלם אותנו יוצאים. משם נראה לי יותר. תצלם. נו? לא, תצלם פה.
תסתכלו איך כל התקרה מלאה ברסיסי יעלומים. אז תעמדי לי בין... בגלל הטמפרטורה זה לא נמס, אה? תעמדי בשני העמודים. דודו, אלה הרגושים שלי. יותר מהרים בגשם, אלה הרגושים שלי. מחילות חשוכות. אני חשבתי שה... אי אפשר לרוקן אנשים מהנוף. לא, את לא ביקשתי לרוקן. לא, זה בדרך כלל, אני צריכה פעם אחת להגיד את זה. אליזה, מה אני? אה, תלו, תלו, אין רגשת. אבל חובה קל, לטיול הזה אתה צריך להגיד חובה, כבר רואים כפפות. הזוג הזה ביד, פעם מאחורה, פעם מקדימה, כבר יש לי כמה תמונות. אליזה, זה עכשיו אשרקה מגיע. אשרקה, כל הכבוד, אשר מגיע. דודו, אתה עד קשיב? עופר, איפה המשלמה? אני עזרה, אני משנה אליה. אתה יודע, במסגרת הנשים המרוקאיות יש להם מלא צמידים, אז תמיד אתה יודע איפה הם בבית, יש להם צעירים, אתה יודע איזה תגלית זאת? איזה מחקר השפוף מבו יש מיליון מסקנות מהאיש המסכן הבי, שרק רוצה לחזור הביתה בשלום. גם אני רוצה לחזור, אני רוצה לחזור. לא, לא מנהים. אבל לא, אבל לפני שירות. לא, אנחנו מעמיקים פנימה את תוך השופרת הזאת, את הדמיינוי שהיה פה זרם לבה. היה פה שכבת לבה מאוד מאוד גדולה, שהלכה וזרמה, ראיתם את כיווני הזרימה של הלבה? החלק הפנימי של אותו זרם זרם יותר מהר מהחלק העליון, ולכן החלק העליון התקשה, החלק התחתון לא התקשה והמשיך לזרום, ואז קיבלנו לנו את השפורפרת הזאת. עכשיו יש המון חורים וחרכים בתוך השכבה הזאת, ומה יש שמחרשנים פנימה קופאים, בחורף הם קופאים. ככה, על השלב? מה זה עכשיו החליק על הטוסיק? אני ממש לא רואה. תשימי לי, עמי, את הממש, את ה... Is it good to sit or to walk? Is it better to sit or to walk? איזה מקום זה לא תכנן כיאות. נכנס לסוסי. חשבתי שזה על המאיליה. לא. חשבתי שהמאיליה זה ילמתי לא. זה... עכשיו נראה כמו איזה איש צפר דעה שיורד במקום. Thank you.
יש פה חריצים. זהו, מספיק.